אז תודה רבה על הערב המופלא הזה. אני יוצאת פה יותר חזקה, יותר חכמה. אנחנו נשיר עכשיו שיר שנקרא בשכונה ממול. זה שיר שצילמתי באתיופיה. זאת הייתה הפעם הראשונה שהגעתי לאתיופיה בגיל 40. 3 ימים מופלאים. עכשיו אחרי הסרט זה באמת העלה בי את הגעגוע ובקרוב. מקווה. I bet it is.
תודה רבה.